אנחנו נמצאים כרגע באחד המקומות הכי יפים בקולומביה. בוקר נהדר וברוכים הבאים לסלנטו. איזה כיף להתעורר לנוף הקסום הזה, להיות בעיירה הציורית, באמת כל כך מיוחדת והצבעונית הזו בערים. יעד סופר תיירותי, יש כאן מלא ישראלים, יש כאן הרבה מאוד אוכל טוב. רוב האנשים שמטיילים בקולומביה בוחרים להגיע לפה, ובצדק אפשר לצאת מפה למלא אטרקציות. חלק מהאטרקציות כבר עשינו, חלק גדול עשיתי לפני, אז אני לא עושה אותם שוב, אבל דפנטלי תשרנו לכם איזה כמה ימים, אולי אפילו שבוע בעיירה הזו, כי יש כאן מלא מה לעשות. בטח כמו ששמתם לב כבר, אני מאוד אוהב את קולומביה, ואחת הסיבות זה בגלל שהיא קודם כל מאוד זולה באופן יחסי לשאר דרום אמריקה, כמובן ביחס למרכז אמריקה, ואוכל פה מאוד מאוד טעים. באמת, לטייל בקולומביה זו חווה קולינרית גם לטבעונים, צמחונים, שומרי כשרות, ויש פה לא מעט בתי חב"ד, ויש פה את המקום הזה, הזמנתי איזה מרק אסיאתי ששופכים לך את זה ומעולה. חריף, טעים. אולי זה אחד הדברים שאני חייב בקולומביה, תמיד יש מוזיקה שמחה, לא משנה כאילו איפה אתם הולכים, לא משנה מה השעה, happy music. אז באמת שהעיירה הזו נראית כמו הרבה עיירות אחרות, בנות אותו דבר, יש במרכז כיכר גדולה עם פארק וכנסייה ענקית, ואז הכל בנוי כמו שתי וערב. סופר צבעוני, העיירה הוקמה בשנת 1878, אנחנו בגובה של 1923 מטר, אבל נעים, כאילו, לא יכול להגיד שקר, גם אתמול בלילה לא היה כל כך קריר, אולי זה תלוי בעונה, ירד בבוקר גשם כמו שאמרתי, היום השמיים נפתחו וזה יפה יפה. האמת שסגרתי את המלון הזה, ממש בדקה ה-90, יוצא לי באזור ה-30 פלוס דולר ללילה לחדר פרטי, זה כאילו מלון בוטיק, המחיר המקורי היה איזה 70 דולר ללילה או 80 דולר ללילה, אבל בגלל כאילו שסגרתי ברגע האחרון, זה יצא כזה זול, וזה גם משהו, לפעמים הוסטלים, חדר פרטי בהוסטל יוצא יותר יקר מאשר מלון, אז שווה פשוט להסתכל בכמה אתרים, לפני שאתם סוגרים, זה 5 דקות הליכה, נקי, מסודר, אז לפעמים יש מציאות. פשוט מטורף כמה שיפה פה. אנחנו פשוט מוקפים בערים ירוקים, ערפל, הכל פה בתים צבעוניים, עתיקים. באמת שיש פה קסם מיוחד, וסלנטו זה גם סביר להניח העיירה הכי מפורסמת והכי תיירותית על עמק הקפה. עוד שנגיע לרחוב הראשי, אתם תראו כמה אנשים יש פה. פשוט מגניב כל הג'יפים העתיקים האלה והבתים הצבעוניים. אז מה הופך בעצם את סלנטו לכל כך מיוחדת? קודם כל אפשר לצאת מפה להרבה מאוד טיולים. עמק הקוקורה המפורסם, המעיינות החמים, מפלים, פארקים לאומיים. בנוסף, העיירה עצמה סופר מגניבה. אוקיי, עכשיו אתם יכולים לראות שיש פה מלא אנשים. העיירה עצמה סופר מגניבה, היא נחשבת ממש קולינרית, יש פה אוכל מעולה, אני בדיוק בדרך לאיזו מסעדה צמחונית. וכמובן שאתם יכולים למצוא פה גם חיי לילה, קצת מסיבות, הרבה מאוד הוסטלים, ככה שבאמת בסלנטו תמצאו את הכל, ולכן זה גם אחד היעדים הכי פופולריים לתיירים בקולומביה. בוקר נהדר חברים, כמו שאפשר לראות ולשמוע, אני לגמרי לבד בפארק, זה הטיפ הכי טוב שלי, תגיעו מוקדם, גם בתקופה הזו המזג האוויר הרבה יותר יפה, בדרך כלל בצהריים מתחיל להיות מלא ערפל ואז גם מגיע גשם, אז תגיעו מוקדם, זה משהו כמו 20 דקות נסיעה מסלנטו בג'יפ, עולה דולר, כניסה לפארק, עוד איזה 3 דולר, זה כאילו ממש בקטנה, יש הליכה כדי להגיע למקום הבאמת כל כך יפה הזה, אז תבואו עם בגדים נוחים, נעליים, מים, כל הדברים האלה. אנחנו בגובה של איזה 2400 מטר, אנחנו בתוך פארק לאומי, אחד המפורסמים בקולומביה, אני אגיד אולי אפילו אחד המפורסמים בלטין אמריקה, הוא הוכרז בשנת 1985, השם של הפארק זה קוקורה, על שם נסיכה, זה אומר כוכב של מים, ובעצם העצים האלה, עצי הדקל שעבה,
אפשר לראות אותם כאן, אפשר לראות אותם בעוד מקומות באזור, אבל זה האזור הכי מפורסם לראות אותם, וזה גם הסמל של קולומביה, אז בהחלט שווה להגיע, אבל שוב, הטיפ הכי טוב שלי זה פשוט מאוד להתעורר בבוקר ולהגיע ראשונים. אחת האטרקציות האהובות עליי, מי שעוקב יודע שזה מענות חמים, ויש כאן מענות חמים באמת מהממים, אז אחרי ההליכה, בואו נקפץ למים. אז הגענו למענות החמים בסנטה רוזה, זה משהו כמו שעתיים נסיעה פחות או יותר. הכניסה לפארק לא יקרה, ואתם יכולים לראות, הוא יפהפה מצד אחד. מצד שני, אני לא אשקר, קצת קאנטרי קלאב, אבל עדיין נחמד לשבת, להסתכל על המפל העצום הזה, על הנוף, נראה לי ששווה את הנסיעה, אבל לא מסט, כן? בוא נגיד שראיתי מעיינות חיים הרבה יותר יפים, יכול להיות כאילו יפה פה, פשוט עמוס, אבל עדיין אני בסביבה ויש לכם זמן ואין לכם מה לעשות, שווה לקפוץ. עצרתי לאיזה קפה קטן, אחרי הכל אנחנו בעמק הקפה, מצאתי פה איזה בית קפה חמוד בתוך חצר פנימית. נראה לי זו הערה עם הכי הרבה בתי קפה שראיתי, ויש פה גם סיור קפה, אני פשוט הציתי את זה כבר כמה פעמים במקומות אחרים, אז אני לא אעשה את זה פה, אבל תכל'ס זה די מומלץ. והקפה? קפה טעים, קצת חמוד, אבל אני מעדיף את הקפה שאני מביא מהארץ. שלוש דקות טיפוס ותראו איזה יופי. ממש מצד אחד יש את כל הערים ואת העננים שעוטפים אותם, ומצד שני אפשר לראות את כל העיר. נוף יפה יפה, רואים איך היא בנויה, ככה ממש יושבת בתוך העמק, מוקפת ירוק. איזו עיירה ציורית לרדת ולראות את כל הנוף ואת העיר יושבת שם באמצע, באמת מהמם, שווה להגיע. אזור יפה יפה כמו שראיתם. אני את האמת עוד לא סגור לאיפה אני אמשיך מפה. יכול להיות שאני צריך לחזור לארץ לאיזה קמפיין מגניב, כמובן שאני אעדכן אתכם. אם לא, אני מתלבט בין האמזונס לחופים, מוזמנים להגיד לאן אתם הייתם נוסעים. בכל מקרה, אנחנו נתראה בפרק הבא. סלמת!